ציירתי סימן שאלה לדף הלבן וכמה דקות לענות בפתח שבת לפני שסוגרים את האור בלי לחשוב פעמיים. אני רציתי להרגיש את הכל עד שיכאב לי בבטן, אבל הפרטים הקטנים לא נתנו לי לחשוב על משהו חוץ מהענק או מזוג משקפיים כאות מספיק, נכון? כשיגיעו דמעות היה לו תרמיל שמה ששמים בו זה שני חלומות ישרים ומחברת שירים, הוא כל כך האמין שכולם מחכים לו ומה שצריך בחיים זה 3 כוכבים שאומרים בוא